4-4 lo Santa, chico. עוד אחד למעלה, למעלה, צ'יקו, למעלה! לא, צ'יקו, צד שני! הלאה, גז, גז! זהו, צ'יקו, צייר, מספיק! בוא, לצלם, תצלם! לא, זה סרטון, זה בסדר. עכשיו חסר שיבואו רק מים חזקים. כן. צ'יקו, צ'יקו, צא החוצה, אני אעבור. ממש קשה. קבל את זה. יש פה שניים באלף, חבל על הזמן. תודה רבה, שקל. אתה רואה כמה אתה תהיה שקל? למעלה. זהו, אחורה, קצת טיפה אחורה, שי. אתה מצלם לפיני? רגע, רגע, כן. רגע, רגע. רגע. סע. פתח כנרת, פתח. פתח עוד כנרת? פתח כנרת. לא, פתח, פתח. רגע, רגע, פתח. זהו, זהו, צא. יאללה. סע. לאט, לאט, צ'יקו, לאט. צ'יקו, לאט.